כן, ועכשיו אנחנו חוזרים לעסוק בפיגוע בהר הבית, ואומרים שלום לסגן מפקד מחוז ירושלים, תת ניצב עמיחי אשד, שלום לך. שלום וברכה. תת ניצב אשד, נתחיל מהפיגוע של יום שישי כאמור. איך קורה שרק אחרי האירוע החמור הזה, המשטרה בודקת מחדש את סידורי ההבטחה בהר הבית? בדיקה קפדנית של מתפללים מוסלמים זה לא דבר שהיה אמור לקרות עוד קודם לכן? אנחנו נמצאים באירוע שהוא חריג ביותר, ובהתאם לאירוע הזה אנחנו פועלים. כשאנחנו מקמים כל הזמן הערכות מצב לגבי הסדרי הכניסה להר הבית, ובעת הזאת, בגלל שמדובר באירוע, בהחלט אירוע חריג, הייתי אומר, יוצא דופן בחומרתו, אנחנו שוקלים מחדש את ההסדרים, כשאנחנו יודעים שההסדרים החדשים יקשו על הכניסה להר הבית. אתה אומר אירוע חריג, אבל אנחנו יודעים שיהודים שמגיעים לביקור בהר הבית, כן מתבצעת בהם בדיקה מדוקדקת. אנחנו לא מדברים על מושגים של יהודים ומוסלמים בעלייה להר הבית, אנחנו עושים מערכות מצב, ובהתאם להערכות המצב, אנחנו מחליטים מהי רמת הבידוק הנדרשת לכל אחד מהאוכלוסיות העולות בהר הבית, ויש עוד מספר אוכלוסיות נוספות שעולות להר הבית. וצריך לזכור שכניסה של מוסלמים להר הבית ביום שישי, מדובר בעשרות אלפים שמגיעים בזמן קצר. כן. זה מציב בפנינו אתגר לא פשוט, וגם איתו אנחנו מנסים להתמודד. ובינתיים בשטח, איך אתם מתכוונים להתמודד עם ההתנגדות של הוואקף למגנומטרים, כפי שראינו היום שם? אנחנו לא ביצענו שום שינויים בסטטוס קוו בהר הבית, ושומרים על הסטטוס קוו הזה כך שהתפילה בהר הבית תימשך כפי שהייתה בעבר. יחד עם זאת, בהסדרי הכניסה אנחנו בהחלט ביצענו שינויים. אנחנו מאפשרים להם להיכנס באופן חופשי, ההר היה פתוח היום מ-12:30, 500 איש עלו להר והתפללו משערים אחרים, בשער אחד עשו פרובוקציה, אנחנו מכבדים את העניין, אנחנו מאפשרים לכל מי שרוצה לעלות להר הבית, והיום, כמו שציינתי, עלו למעלה מ-500 מתפללים להר הבית, עברו במגנומטרים, נבדקו במגנומטרים ידניים או בשערי מגנו, והתפללו, ולאחר מכן יצאו. ואתה יכול לומר שהמגנומטרים יישארו במקומם למרות ההתנגדות של הוואקף? אנחנו לא יוצאים בהצהרות, אנחנו מעריכים את המצב מיום ליום, ובהתאם להערכת המצב הזאת והנחיות של הדרג המדיני, אנחנו נפעל. אם יוחלט שהמגנומטרים יישארו, אנחנו נשאיר אותם. אם יוחלט אחרת, אנחנו נסיר אותם. בעת הזאת תהיה לנו כוונה לשנות את הערכת המצב, והמגנומטרים בשלב הזה יישארו. תת ניצב אשד, איזה מרחב פעולה יש למשטרה לקבל החלטות לאור המורכבות של האירועים שם, או שהכל בעצם, זה כמו שאתה אומר, פרי החלטה של הדרג המדיני בסופו של דבר? הר הבית הוא אזור מורכב, הוא משפיע על כל מה שקורה במדינת ישראל ולעיתים גם כן על העולם כולו. אנחנו מודעים לכך. הדרג המדיני נותן לנו מרחב פעולה רב, אבל כל דבר מתבצע בהתייעצות בין גופי הביטחון השונים. אנחנו מרגישים שיש לנו רוח גבית טובה מאוד, ואנחנו לא מזהים איזשהו פער כרגע בינינו לבין הצורך בשטח. טוב, אני רוצה לסיום איזושהי הערכה שלך. יש איזושהי התראה לגבי פיגועים נוספים באזור העיר העתיקה בירושלים, או שאנחנו מדברים על אירוע נקודתי, מה שקרה ביום שישי? בעת הזאת אנחנו לא מכירים אירועים נוספים שאמורים להתרחש באזור אגן העיר העתיקה או בירושלים בכלל. יום-יום אנחנו נערך בהתאם להערכת המצב ובהתאם לצרכים. אוקיי, תת ניצב עמיחי אשד, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה וערב טוב.